שלום לכל הגולשים, כאן הדר קומה מתמודדת מספר 31 לתחרות מיס פרוגרס. לקחתי אתכם היום לפינה של שקט שאני מאוד אוהבת באמצע תל אביב. אתם יכולים לנחש איפה אנחנו? כן, אנחנו בירקון. זה מדהים כמה שבעיר כל כך סוערת אפשר למצוא פינה של שקט יפה של טבע. לכאן אני באה כשאני רוצה לקרוא ספרים, להירגע ולתרגל יוגה. מקווה לראות אתכם גם בירקון וגם בתחרות מיס פרוגרס. תצביעו לי, מספר 31. ביי!